ליל שבת שובה, אז אנחנו אומרים בערבית את המעין שבע, את הברכה של מעין שבע. וגם בברכה מעין שבע כתוב שאדם צריך לומר, כשאומרים את הברכה מעין שבע במקום הכל הקדוש שאין כמוהו, אז אנחנו אומרים המלך הקדוש שאין כמוהו. אז... ואחר כך אומרים: מניח לעמו ביום שבת קודשו. בא הדין, עם בליל שבת זו, חזר עמד, במקום שיאמר אה, המלך הקדוש היה גמוה, אמר: "הכן הקדוש אין גמוהו". והציבור לא שמע, לא שם לב. ונזכר, או, או חלק מהציבור הזכיר לו. אז לדעת רוב הפוסקים ולדעת הארי הקדוש, וכן לדעת משמע דעת הבית יוסף, אם אמר והמשיך הלאה ואמר וינוחו בה כל לסיים ומקדשי שמך לא אמר ברוך אתה השם אז יחזור המלך הקדוש שאין כמוהו המניח לעמו ביום שבת קדושו יחזור אין דבר אמר ברוך אתה השם יאמר למדינו חוקיך ויחזור ויאמר המלך הקדוש שאין כמוה המניח לעמו ביום שבת קדושו וכולי אמר ברוך אתה השם מקדש השבת חוזר לברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו ואלוקי אברהם ואלוקי יצחק ככה פסק יבן ישחייב וככה פסקו הרוב הפוסקים על דעת אריה הקדוש כי זה ברכה חשובה וגם מרן משמע מדבריו שהוא מסכים לדבר הזה יש הרוב אבל כמה שמשחי פסק ככה ורוב פוסקים פוסקים ככה אז ככה אנחנו פוסקים ועל כן שוב הפעם

היי, hey, תעקו לו, אל הקדוש, המלך הזה צריכים להגיד. אז חוזר. חוזר לראש התפילה, ועוד הפעם אומר, נקדישך ונעריצך. עוד הפעם חוזר ואומר. למה? אם אדם אמר דבר בתפילה, שצריך לומר אותו, ולא אמר אותו, והתפלל כל התפילה כולה, אז לא יגיד, טוב, אני אתקן רק את התפליאה הזה שלא אמרתי. لكي لو كل تفيلة كلها بتلا وحياب لحضور عودة بقى من يتفلل من تحيلة